היי, אני גילעד בן יוסף, והפעם בלוח הלבן של קריפטו מדבר על מערכת הפעלה אנדרואיד לטלפונים סלולריים את גוגל. אנדרואיד היא מערכת הפעלה שמבוססת על לינוקס שפיתחה חברת גוגל, מתוך מטרה כפולה, אחת מוצרת והשנייה לא כל כך. המטרה הראשונה היא פשוט שתהיה מערכת הפעלה טובה לטלפונים סלולריים שמתנהגת, מדברת יפה עם האינטרנט, וכמובן זמינה ועובדת הכי טוב שאפשר עם כל ההיצע שיש לגוגל בעולם הווב. המטרה השנייה שלא פורסמה על ידי גוגל והיא כמובן ניחוש שלי בלבד, היא ליצור מערכת הפעלה טובה, אופן סורסית, שתאפשר להוזיל בצורה משמעותית את העלות של מכשירים סלולריים שמחוברים לאינטרנט ולווב, ועל ידי כך להפוך אותם זמינים לכל מיני יצרני טלפונים סלולריים קצת יותר זולים, אולי עם שם פחות ידוע, ובעצם להציף את השוק במכשירים סלולריים שאפשרו לקהל הרבה יותר גדול להיחשף ולהיות קהל המטרה של גוגל. מה שמעניין במערכת הפעלה הזאת איננה רק שהיא מבוססת על לינוקס, אלא שהיא מפותחת כפרויקט קוד פתוח לכל דבר כמעט במסגרת החברה. מערכת הפעלה מציעה גם תמיכה במסכי מגע, וכן כמובן כל מה שאתם מצפים למצוא בטלפון סלולרי, מודרני, GPS, קיבורד, נשלף וכולי וכולי וכולי. אחד הדברים שבאים עם מערכת ההפעלה הזאת הוא שוק האפליקציות של אנדרואיד, גוגל אנדרואיד מרקט, שמאפשר להוריד אפליקציות, חלקם חופשיות ואופן סורס, חלקם בתשלום, ישירות מהטלפון וליהנות מהם. אבל מה שיפה בעיניי במערכת ההפעלה הזאת, יותר מישהו שבא מהצד המפתח, מאחר שמדובר במערכת הפעלה חופשית לגמרי, אפשר וניתן, אפילו רצוי, להוריד את כל המקור של מערכת ההפעלה ולהדר אותו, לבנות אותו כרצונכם ולעשות בו שינויים כרצונכם. ולמעשה מדובר במערכת לינוקס לכל דבר שרצה בפורם פקטור של טלפון סלולרי זעיר ומחובר לאינטרנט. אז אני מיד אדגים איך אפשר, קודם כל איך נראית מערכת ההפעלה הזאת, איך נראים ככה, כמה מהיישומים הקטנים שישנם כאן, ואני גם אדגים מה המשמעות של זה שיש לכם טלפון סלולרי שבעצם יריץ לינוקס. אני פשוט יפעיל פיירוול על הטלפון הסלולרי שלי, ואולי אני אגיד גם בהזדמנות כמה מילים למה זה שימושי. מה שאתם רואים לפניכם אינו הגרסה של הטלפון שנמכרת, והיא כבר נמכרת בארצות הברית בשם G1, אלא גרסה שיש לה חומרה זהה לחלוטין למפתחים שנקראת ADP1, גרסת הפיתוח של הטלפון שנמכרת על ידי גוגל ומיועדת למפתחים. הגרסה הפתוחה מאפשרת לכל מפתח בעצם להחליף את כל מערכת ההפעלה בצורה חופשית, לעבוד עם כל רשת. כמו שאתם רואים, אני מדגים את מסך המגע הנחמד של המערכת הזאת. בנוסף למסך מגע, יש למערכת גם עכבר ומקלדת, שהיא לפחות בעיניי הפיצ'ר הכי מרשים של הטלפון הזה, אם כי הגרסה השנייה של אותו טלפון שנקראת G2 כבר מגיעה ללא מקלדת או מקלדת על מסך בלבד. בואו נראה איזשהו יישום. אני אכנס ליישום החביב עליי בטלפון, טוויטר. זה אגב היישום פה שאתם רואים נקרא טוויטרויד, הוא לא מגיע עם הטלפון אלא פשוט הורדתי אותו דרך המרקט, הוא יישום חופשי שניתן להוריד, ואתם יכולים לראות שהטוויטר קליינט שלי מצא מיד את כל הקונטקסט שלי ואני יכול לדפדף בו נוסח מגע וכולי וכולי. אבל כל מי שיסתכל פעם באייפון וגם בטלפונים אחורים מן הסתם רגיל וראה כבר סוגים כאלה של אפליקציות. מה שאני רציתי להראות זה כמה הטלפון הזה באמת הוא טלפון לינוקס בכל מובן המילה. מה שאני הולך לעשות כרגע זה לפתוח את המקלדת מסיבות שמיד הובהרו, ולדפדף בשביל למצוא את תוכנת הטרמינל שמותקנת על הטלפון כחלק אינטגרלי ממנה. אני הולך להקיש את הפקודות SU שהופכות כל מערכת לינוקס בעצם למנהל, כל משתמש לינוקס, סליחה, למנהל המערכת, ואני הולך להשתמש בפקודה שמוכרת לכל sysadministration באשר הוא, IP tables, שהיא פקודה שבעצם פונה לפיירבול המובנה בתוך מערכות לינוקס, ואבקש ממנו לראות את רשימת החוקים שמותקנים כרגע בפיירוול שרץ על הטלפון שלי. אז כמו שאתם יכולים לראות, אין פה ממש הרבה מאוד חוקים כרגע, אבל מה שהדבר הזה בעצם מדגים, שהטלפון הזה, אם גם שהוא טלפון סלולרי, שמיש לחלוטין, מסך מגע וכל השטיקים והשמונצים שאנחנו רגלים ואוהבים, הוא גם באותה מידה מערכת לינוקס מתפקדת. מה שאתם רואים פה זה לא איזשהו SSH או טלנט סשן מרוחק, זה ממש הטלפון עצמו, ואני יכול בעצם להפעיל את הפיירוול המובנה של לינוקס ולהריץ פיירוול על הטלפון שלי. עכשיו אתם עשויים לשאול את עצמכם, מדוע אני רוצה לעשות דבר שכזה?
אז בתור תשובה ובתור דוגמה, אני אראה פה איזושהי אפליקציה נוספת, רק שנייה, אנחנו נצא מהאפליקציה הזאת, ונפעיל את האפליקציה טטלבוט. הטלפון הזה כאשר, יותר קל לראות אותה בתנוחה כזאת. הטלפון הזה, כאשר הוא מגיע, כמו שהוא לא מגיע עם פונקציה שקיימת בטלפונים סמארטפונים אחרים, שנקראת tethering, שמאפשרת למשתמש של לפטופ שמחובר לטלפונים באמצעות בלוטוף או באמצעים אחרים, להשתמש ברשת ה-GPRS של הטלפון שהוא לגלוש באינטרנט, אבל מחר שמדובר באופן סורס, מיד פותחו אפליקציות קיימות, ואני מראה אחת מהן שבעצם פותר את הבעיה, ומה שיפה באפליקציה שאתם רואים כאן, שנקראת tetherbot, שמאפשרת, בנוסף למוד ה-tethering הרגיל שמוצאים בטלפון סלולרי, שמאפשר לשתף לפטופ יחיד בגישור, בעצם יש אופציה שמאפשרת להפוך את הטלפון הנן הזה למעין wireless hosting station, שמאפשרת לתת לכמה מחשבים או לפטופים לחלוק ברשת ה-GPRS של הטלפון, ואז כמובן אנחנו לא נרצה שבכך כל בעל לפטופ בסביבה יהיה מסוגל להתחבר, והנס ה-firewall הופך להיות שימושי. טלפון מעניין ומדהים במיוחד, דרך אגב, דבר אחרון שאני אראה, אני פשוט אכנס לעמוד הבית של גוגל, והיה לכם עוד אופציה או פיצ'ר נוסף שנפתח בזכות העובדה, יש פה איזשהו עמוד אחר שהייתי בו מקודם, בוא ננסה לדפדף אחורה, רואים, יש פה את פקודות ה-IP table שהזנתי בהם קודם, לדפדף אחורה לעמוד הבית של גוגל, ותוכלו לראות שהטלפון המסוים הזה תומך בעברית, מכיל תמיכה בעברית, והוא לא מגיע ככה במקור, זה משהו שאני הוספתי, מי שיוצא אנחנו נשים בהערות לינק למדריך שמסביר איך לעשות את זה, בעצם מנצל את העובדה שהטלפון הזה הוא אופן סורסי בשביל להוסיף ליכולות שלו היו קיימות קודם. עד כאן גלעד על אנדרואיד.